היי, נעים מאוד. אני דריה, ולמדתי קורס הנהלת חשבונות במכללת נקסט. לצאת לשוק העבודה עם תעודה מהלשכה זה נכס. יש לי עכשיו את זה לכל החיים. זה מקצוע שגם עד עכשיו יצא לי לעבוד סביבו, אבל בגלל שלא היה לי את התעודה עצמה, אז לא יכלתי להתקבל לתפקיד שהוא באמת מוגדר בהנהלת חשבונות. ועכשיו נפתחו לי דלתות. העזרה של הצוות זה נכס מאוד חשוב גם של כל הקורס הזה. כשפניתי לעזרה במשהו, אם זה מידע לגבי מבחנים, הקורס עצמו, למי פונים, לאיזה מרצים אפשר לפנות, אז תמיד הפנו אותי למקום שקיבלתי בו מענה מיידי אפילו. למרות שזה מרחוק, זה הרגיש קרוב. וזה גם נותן בסוף תחושה של פחות לחץ, כשאתה יודע שאתה יכול באמת ללמוד ולא צריך כאילו להתאים את עצמך יותר מדי לשעות, אלא השעות מתאימות את עצמם אליך. כאילו, קצת קשה להיפרד, אבל אני מרגישה שזה חלק מהחיים שלי עדיין, אז לא באמת נפרדים עדיין.